כל חיפה מרחלת על זה אירוע זוועה פשוט מבזה שמונה מאות מוזמנים ורזרבות לא פותחים כספת למתנות עם גדר חשמלית וכלב שמירות ואם תרצה בופה לך תסבע מכוס קפה לא יאמן הוא אמר לכן אחות שלנו תתחתן יהיה מלא גד וצפריגד וקצת מנה ראשונה לא יאמן הוא אמר לכן אחות שלנו תתחתן תחסוך על כולם חבל על הזמן מסורת מדבן פיני יצאה מנה עיקרית ובנה חוואי צלחת עזית כולם באו רעבים ויצאו עוד יותר מורעבים הלכו כל האורחים, חנה סופרת את הכספים יצאנו מופסדים כי באו כל התימנים תרומה, את זוכרת שגם את תימניה, נכון? לא יאמן, הוא אמר לכן, אחות שלנו תתחתן יהיה מלא גן, וצפריה, קצת מנה ראשונה לא יאמן, הוא אמר לכן, אחות שלנו תתחתן תחסוך על כולם, על הרצת, מסורת מגבר שלנו תתחתן, יהיה מלא גן ומצפוי גן, קצת מנה ראשונה לא